נהרות בבל, שם ישבנו גם בחינו וזוכרנו את ציון. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שלנו שובנו דברי שיר ותנלנו שמחה. שירו לנו משיר ציון, איך נשיר את שיר השם על אדמת נכר. אם אשכחת ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא עלה את ירושלים על ראש שמחתי. ואשכחת ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא עלה את ירושלים על ראש שמחתי. על נהרות בבל, שם ישבנו גם בחיר וזוכרנו את ציון. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שאלונו שובנו דברי שיר ותוללנו שמחה. שולנו בשיר ציון, איך נשיר את שיר השם על אדמת נכר. אם אשכחת ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא עלה תודה רבה למידע טסה וצוות הנגנים. שוב, שלום לכם וברוכים הבאים, ותודה שאתם איתנו כאן במדברים שירה. שלום מידע. שלום וברכה. שלום לאביעד גיל. שלום וברכה מירם.
מידע, אז תשמע, כולם מכירים את מידע טסה, בן של מלך, מוזיקה, מעצמה של מוזיקה, אבל אתה יודע, בוא קצת ננסה לחזור אחורה לשורשים. מאיפה כל המוזיקליות, מאיפה הכל בא בעצם? באיזו משפחה גדלת? ההורים שלי דווקא כישרוניים מאוד. אבא שלי כישרוני בקול. מה זה בקול? בקול היפה. של בית כנסת וכאלה? לא. זה בבית. בשבת שאנחנו שרים. זה מספיק לשמוע אותו עם הקול היפה. זה בא ממנו. ומאמא שלי זה הכישרוניות, הנגינה, מוזיקליות. והכל מהשם. אז שילוב מדהים שיצר את הדבר. שלושה שותפים באדם. באחות המשולש, לא ממראה ינתק. טוב, אז בואו נדבר רגע על השותף הרביעי שלנו במידד, אביעד גיל. מה קורה? מה איתך? ברוך השם. טוב, אתה עם מידד המון שנים. פגשת אותו בגיל מאוד צעיר. כן, האמת שקצת לפני בר מצווה, או אחרי בר מצווה שלו פגשתי אותו, זה החתונה של אחותי, שהוא עלה לשיר שם, באקראי. הוא היה באותו יום חולה גמור. הביאו אותו ככה, במקרה שזה רק מהשם. והוא ככה עלה בסוף לשיר, וכשהוא עלה לבמה... מה הוא שר, אתה זוכר? הוא היה שר את אלוקים תודה. האמת שלפני כן שמעתי אותו באיזה אלבום של מול שלבת, וזה היה, אני לא זוכר אם שמעתי אותו לפני או אחרי, אבל מה שעשה לי זה שראיתי אותו, זה היה בחתונה שראיתי אותו, ומשם בעצם עברנו כברת דרך ארוכה של איזה 11 שנים שאנחנו בעצם... 11 שנים אתם ביחד, ואני מניח שהדרך עוד ארוכה, נכון? בעזרת השם. טוב, אז אני רוצה קצת גם לדבר איתך עליך, אתה בעצמך זמר. זאת אומרת, לשעבר. אתה... לשעבר, אוקיי, אבל אתה יודע, מישהו שהוא זמר זה קיים בו, גם אם אתה לא עושים זה כלום היום, אבל זה קיים. ואז מה, פגשת את מדד והחלטת בעצם לזנוח את, את החלק של השירה בך, או לנסות להגשים אותה דרכו? מה בדיוק קרה שם? אני אגיד לך, כשהכרתי אותו, הבנתי שיש פה, אני, מעבר לקטע של השירה שהיה לי, מאוד אהבתי לכתוב ולהלחין שירים. והיה חשוב לי שמישהו יבצע אותם כמו שאני רוצה לשמוע אותם. זאת אומרת, השיר מתנגן לך בראש ואתה רוצה לשמוע שיהיה לו שדרוג של מעבר. השיר דמעות, אגב, אם אתה מכיר, אבא, תעצור את הדמעות, זה שיר שציפיתי כל כך הרבה שיגיע מישהו ויבצע אותו ברמה, ואני חושב שהוא עשה לו ביצוע מדהים וכו'. אבל היה לי את הקטע הזה שפתאום ראיתי שיש פה איזה משהו שאני עכשיו צריך להוציא אותו לשוק, כאילו, שאנשים יכירו, והייתי מדבר עם אנשים ואף אחד לא הסתכל עליי, כאילו, בסדר, יש איזה ילד, אתה אומר שהוא שר טוב. אז פשוט כל אירוע שהייתי מופיע, הייתי מעלה אותו לבמה. הייתי מתנה שכשאני בא להופיע, זה מידד איתי ביחד. זאת אומרת שזה חלק מהחוזה של הסגירה. אנשים אומרים, שואח, לא רוצים, לא מכירים, כאילו, זה לא מעניין. אבל... סוף, רק אני הופעתי שם. סופו של דבר הוא... באמת, אנשים, כשהוא הגיע והוא שר, אנשים נשארו עם פה פתוח. וזה היה מדהים, זה כאילו, תשמע, עוד בתקופת הילדות שלו, הוא כבר, איך אומרים, הקול שלו הוא אחרי חילוף קול, הוא כבר נמצא במצב של קול אחר לגמרי, סגנון אחר לגמרי, משהו, פעם הוא היה יותר שוויס של שיר 2-3, היום הוא כבר עושה חתונות ומופעים. אז דווקא פה אני רוצה רגע גם לפתוח איתך סוגריים. אתה יודע, ילד שהוגשר בצורה מאוד מאוד יפה, כמו שבאמת מידעת, זה משהו מאוד מאוד נדיר. אז נכון, זה מאוד יפה, זה מאוד מרגש, זה מאוד מדליק. הוא עובר את השלב של החילוף קול, הוא מתבגר, ואז בעצם אתה מגיע לאיזשהו מצב שחובת ההוכחה עליו כזמר. זאת אומרת, נטו זמר, זה לא מה ש... זה כבר לא הילד שמתלהבים מהילדותיות שבו. זה לא הרגשת בשלב הזה של החיים אולי לשחרר אותו ולחפש ילד פלא חדש? נגיד לך משהו, באחד הרעיונות שאלו אותי עם באמת מידד, מה נעשה ביום שאחרי, כביכול, להתחלף לו הכל. אני אמרתי, מידד, כששמעתי אותו, לא שמעתי רק קול. שמעתי מעבר לזה רמה של ביצוע, של משחק בקול, שהוא עושה דברים שלא אני ועוד כמה מחבריי מתקשים בהם לעשות, אתה יודע, בסגנון שמה שהוא עושה. ומאוד האמנתי שגם זה ימשיך איתו בהמשך השנים. אני יכול להוסיף על מה שאמרת, שזה היה לי מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, אחרי שהתחלף הכל, לבוא, זה יותר היה קשה מלהכניס זמר חדש לשוק. כי פתאום אומרים, שמה, מה נהרס לו, מה זה לא הקול שלו? פתאום אנשים מצפים לראות משהו על הבמה, והם זוכים את הקול של בן של מלך, ועל נערות בבל, ופתאום הם מקבלים משהו חדש. אז אתה צריך לשנות לוגיסטיקה אחרת לגמרי, להביא את המוזיקה שלו למקום אחר של יותר ריקודים, ושמה שנקרא ערבוב
ובמשך השנים האחרונות, מה שאני רואה היום, ואתה יודע, הוא תפס נישה אחרת לגמרי, נישה חתונתית של חפלה, של לרדת לקהל, ויש הרבה הרבה דברים שלו היום, שבתור ילד הוא היה, בוא נאמר, יותר סגור על הבמה, יותר שהיום הוא מרגיש יותר משוחרר, שאיך אומרים, שזה הדברים שמחפים על כביכול, כי אין מה לעשות, קול של ילד זה קול של ילד, וקול של זמר זה, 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 אתה יודע, תמיד הילדים מרגשים לנו, פורטים על נימי הלב יותר. לכן, ברוך השם, אני חושב שהם זה מאחורינו. אנשים כבר התרגלו, יש לו כמה אלבומים שהוא כבר נמצא במקום הזה של, של המוזיקה הבוגרת שלו, וברוך השם, זה עובד יפה. והנה אנחנו כאן, מקסים. איתך. מידד, אני רוצה לשאול אותך שאלה, ובאמת, אל תצטנע לי בתשובה, כי זה מאוד מאוד מעניין ומאוד חשוב גם המסר. יש איזושהי דעה מאוד רווחת בעולם, שמוזיקה ותורה זה לא כל כך הולך ביחד, ואתה, ברוך השם, הצלחת לשמור. אני חושב שאתה זמר היחיד שממש מגיל מאוד מאוד צעיר אתה שר ומופיע, וזוכה להערצה מאוד מאוד גדולה ממש מהעולם, לאו דווקא מהציבור הדתי-חרדי. ועם כל זה הצלחת לשמור על צביון של בן תורה אמיתי, וממש ללמוד, ואני יודע שאתה מסיים הופעות בלילה מאוחר, וקם בבוקר לישיבה, ממש, אתה הצלחת להעביר את כל התקופה הזאת בצורה של בן תורה אמיתי. איך עושים את זה? מה הנוסחה? קודם כל, בכל סוג של העבודה, ואפילו מי שלומד תורה כל היום, תמיד יהיה לו ניסיונות לא ללמוד תורה. כי תמיד יש את הניסיון. ובכל עבודה יש את הניסיון יותר, וכמובן במוזיקה הזה אומרים שזה דבר יותר, אפילו יותר גדול. ואני מרגיש ממש סייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא ממש עזר לי. קודם כל, שהביא לי, שזיכה אותי להיות בישיבת אור החיים, תחת חסותו של הרב הגאון, הרב ראובן אלבז, ומכאן לקחתי את כל הכוח. ממש ככה. וזה אני לא יודע, את השאר אני לא יודע, זה נהיה לי פתאום יותר קל, הכי קל. מה מיוחד בישיבת אור החיים שבאמת הצליחה להחזיק אותך בתוך איזו חממה כזאת? לא יודע, זכות אולי הרב החיים בן עטר. הרב אלבז, הוא הצליח להכניס לי את אהבת התורה. אני יכול להגיד לך רק בהתחלה, בשעה הראשונה, שעכשיו ישר נכנסתי לאור החיים, הצלחתי ללמוד 4 שעות רצוף. לא יודע איך. ככה, ישר קיבלתי את אהבת התורה. 13, אגב. 4 שעות. מגיל 13. מגיל 13. נכנסתי, לא יודע איך זה. זה באמת סייעתא דשמיא. ולמה באמת בגיל 13 הלכת דווקא לישיבת אור החיים? אתה יודע, יש איזשהו מסלול בדרך כלל של ישיבה קטנה, ישיבה גדולה. נכון. מה קרה שם? האמת שניסיתי להתקבל איזו ישיבה אחת, ובאותו שבוע שניסיתי להתקבל, כבר לקחו אותי לאור החיים. אני לא ידעתי כלום. אני הלך ללמוד תורה, אז לא משנה לי בישיבה כזאת או ישיבה כזאת. אבל בא איזה אחד ואמר, תבור, זה מתאים לך אור החיים? באתי לאור החיים, הרב אלבז אמר לי, השארתי שם איזה 2 שירים בשיעור של הרב, ככה הרב הכניס אותי, ואמר לי, אתה רוצה לשיר? ככה הגעת לישיבה? הגעתי באמצע השיעור של הרב. ואז אמר לך לשיר? אז הוא אמר לי, או, ברוך הבא. בוא, תבוא אלינו, תשמע. ואז הוא אמר, קודם כל, בואו, תשמעו 2 שירים. איזה שירים? מה שרת שם? אולי זה היה, לא זוכר. שהלב בוכה נראה לי. כן, משהו כזה מהשירים, מהשירים של הדיסק של מול שלבת. 2 שירים שם, הם פלייבקים. ואז הרב אמר לי, תדע לך, יש כל ניסיונות בעולם הזה, ואל תדאג, אתה תהיה פה, אתה רוצה, תשיר, אין בעיה, תשיר, אבל תבוא תלמד, תבוא תלמד. וברוך השם, הרב באמת, באמת זיכה אותי. אני חושב לטובה שלא התקבלת לישיבה. אני רוצה להגיד לך, מעבר לזה, ש... הייחודיות בישיבת אור החיים שאנשים ובחורים, הרבה בחורים שבאו שם, באווירה שם, זה אנשים שכבר עברו הרבה. אנשים שעסקו, היו כדורגלנים, ואנשים שהיו, זאת אומרת שהם כבר טעמו את טעם העולם הזה, מה שנקרא. ואתה יודע, כאילו זמר, בסדר, זה תמיד, זה נחמד, אבל האווירה של הישיבתית זה באים ללמוד. אין את הדברים של המשחקים מעבר, שזה דבר שאני חושב, שעזר לו הרבה בעצם גם כן בין היתר לשמור על משהו. טוב, ברכות על החתונה עוד לא אמרנו לך, אז מזל טוב. תודה רבה. אף פעם לא מאוחר, וגם ברכות על האלבום חתונה. או. אלבום חדש, באמת הוא מגלם בתוכו ממש מופע שלם, חסידי, מזרחי. חסידי. חסידי בעיקר, אבל גם קצת מזרחי. יש לנו, האמת שמהפכה, כן, המחזת האחרונה וסוף. למה להוציא אלבום חתונה ביד? אני קודם כל, תמיד היה לי, תראה, מידד, מכירים אותו מהשירים בן של מלך, אתה יודע, זה כמו שפעם פגשתי איזה חתן ואמר לי, רגע, מה הוא יעשה לי בחתונה? אני סוגר אותו עכשיו לחתונה, מה, שלי בן של מלך, בן של מלך כל הערב.
ובמגזר שלנו, במיוחד במגזר של הדתיים חרדים, כל המוזיקה שולטת, זה מוזיקה חסידית ומוזיקה מזרחית ומוזיקה ים תיכונית, וגם מזרחית סגנון סטייל ערבי שהם נכנסים, שאנשים לא מכירים אותו באלבומים בעצם מבצע את זה. לכן עשינו מין אוסף של אלבום חתונה, שהוא ברוך השם עבד יפה מאוד, הוא קיבל חשיפה יפה. ואנחנו בתוכניות גם להמשיך עם אלבום עכשיו מזרחי, אותם מחוזות של אלבום מזרחי, שבעצם הקהל יקבל כרטיס ביקור, מה שאנחנו עושים ברואים, תבין, אתה היום ברשתות, אתה מוציא משהו, אלפים, מאות אלפים נחשפים, ובחתונה יש לך רק 300-400 שראו. לכן אני חושב שזה דבר שהוא מבורך, אתה יודע, בשביל להראות את מה, להשמיע את מה שאנחנו יוצרים, ונקווה להמשיך לעשות גם בדברים הבאים הלאה. בעזרת השם, וזה מקסים. וגם לשמח חתן וקלה. יפה מאוד, אז בואו נשמח עכשיו את הצופים שלנו, ומשהו מתוך האלבום. אנחנו נעשה מחוזת מזרחית. מתוך האלבום הבא. מתוך האלבום הבא. מתוך מה שאנחנו מבצעים באירועים. טוב, מצוין. אז הנה, מידע טסה והלהקה, בבקשה. אמרתי לי,
מידד, טסה והלהקה, איזו שמחה. ממש הרגשתי פה בחתונה, רק שחסר לנו חתן וחלה, אז בואו נקדיש את זה לחתנים והקלות שצופים בנו עכשיו, שיהיה לכולם הרבה מזל טוב. עכשיו אנחנו עוברים לשאלון המהיר שלנו. אני עכשיו שואל אותך, מידד, וגם אותך, אביעד, שאלות מאוד קצרות, ואני צריך תשובות מהירות. בסדר לנו? מצוין. הלכה יומית או הדף היומי? האמת שאני חושב שגם צריך הלכה יומית, וגם צריך גם דף היומי. האמת, אבל שהאברכים, בדרך כלל האברכים לומדים הלכה. כן. בגדול. כי ההלכה זה לדעת מה צריך לעשות, אז זה דבר חשוב מאוד. מקסים. נראה לי קצת. שמח או רגש, אביעד? תלוי מתי, אבל בדרך כלל אני אוהב שירי רגש. אוקיי. מידד, מופע או חתונה? חתונה. חתונה. לו יצויר שהייתה לך אפשרות עכשיו אביעד לפגוש את הרב שלמה קרליבך או את ג'ו אמר, את מי היית רוצה לפגוש? במידה והם חיים, הייתי... האמת ששלמה קרליבך היה לו הרבה יצירות שממש כאילו אהבתי. התחברתי יותר לסגנון של קרליבך. אוקיי, ועכשיו כמלחין, אם עכשיו עולה לך איזו סקיצה לראש, למה אתה רץ, לגיטר או לפסנתר? אני מתחבר בשירים ליותר עם פסנתר, שהם... מידד, מה אתה מעדיף בטקסטים? מקורות או מקורי? בדרך כלל מקורות. על נרות בבל? גם, נכון, על נרות בבל. אבל גם מקורי, כי אנשים, לפעמים אנשים יכולים יותר באמת להתחזק. כי זה נוגע לליבם. אביעד, בתור מגלה כישרונות, במה אתה מאמין? בכישרון מולד או בלימודים? בכישרון מולד. אוקיי. מידד, החלום מתגשם או שהדרך עוד ארוכה? החלום מתגשם והדרך עוד ארוכה. את השאלה הבאה, אני יודע שאני אקבל תשובות שונות, אבל מידד, יום או לילה? מה אתה מעדיף, יום או לילה? יום. לפעמים, לא, לילה. כתוב שמי שלומד בלילה זה דבר גדול. אוקיי. אביעד? מה אתה מעדיף, אמירם? אני שואל את השאלות ואתה עונה את התשובות. אנחנו עובדים בלילה. אז אתה מעדיף את היום שתוכל לישון. אוקיי, תודה רבה לכם. זה היה השאלון המהיר שלנו, מידע טסה ואביעד גיל. בואו נדבר עוד קצת מוזיקה, אביעד תשמע. אז נכון, הוצאתם את האלבום חתונה, ואתה לקראת אלבום חתונה נוסף, אבל מה עם השירים המקוריים? זה אנחנו אותם? לא, האמת היא שאנחנו עכשיו עובדים על סינגלים, בין היתר. ממש שיר שאמור לצאת בימים אלו. תן לי סקופ, איך קוראים לשיר? יחפים. יחפים? ככה אני קראתי. מי יחף? זה שיר מאוד עמוק שכתב אותו נועם חורב. כן. אם אתה מכיר את ה... זה אחד הכותבים המוכשרים בארץ. אוקיי. והלחין אותו שי רביזאדה. והוא ממש כאילו בימים אלה אמור לצאת. אז אני מקווה שהוא שיר שייכנס ויתפוס שיר רגש אגב, כמו שאנחנו אוהבים. אני מאמין שבעזרת השם הוא יעשה טוב לאנשים. יפה, אז בואו נוריד נעליים רגע. נהיה חפים. תן לנו שוב. תן לי פזמון מהשיר הזה. תן לנו שוב לרוץ יחפים, שמור לי על כל הדברים היפים, פתח לי עוד שער בין האור והצער, שיהיה כמו גזע מול רוח סך, שראה אותך בי ובעיניו של אבי, ועמוק בליבי, בליבי, בליבי. וואו, אני כבר אוהב את זה, חבר'ה. לא צריך להוריד נעליים, בסדר. אוקיי, אז זה לקראת אלבום גם, או שזה שיר? זה, אנחנו עובדים על... תראה, יש לנו כל כך הרבה... תגיד, בכלל, שווה היום להוציא אלבומים? תראה, השאלה איזה אלבום? חתונה שווה. כן. אלבומים ככה עם שירים מקוריים, שזה באמת דורש המון השקעה ומלא עבודה, ופתאום אתה מוציא את האלבום, ואחרי שאתה מסתובב בכל הרשתות החברתיות, זה שווה, זה כדאי. זה לא שווה, וזה לא רק זה שלא כדאי. ברגע שהוצאת האלבום, בלי סינגל, סינגל, זאת אומרת שיהיה לך שיר הכי טוב באלבום, הוא נאבד. כאילו, כבר זה ישן, אז לא הספיקו אנשים לשמוע. מה שגם היום, אנשים להם הם הרבה סבלנות לשמוע שיר. הם מתחילים אותו, כאילו, רגע, שנייה, לא צלצל לי הפעם. כאילו, הכל צריך להיות, המוזיקה השתנתה, הכל צריך להיות טכנו ודברים שהם קליטים.
אבל יכול להיות שיש עדיין אנשים שכן מעריכים ואוהבים מוזיקה, ואתה יודע, זה בואו נראה איך הדברים יוכחו את עצמם עם השירים שנוציא בהמשך בעזרת השם. אז תשמע, אנשים לא קונים דיסקים היום. ואתה אומר שגם אין להם כל כך סבלנות לשמוע. לא שאין סבלנות לשמוע, אני אומר, היום האנשים מחפשים דברים יותר, איך אומרים, שישר מצלצל באוזן בפעם הראשונה, מה שנקרא. כן. פחות להתרגל לשיר פעמיים, שלוש, ארבע. אוקיי. למה להוציא אלבומים? למה להוציא בכלל שירים היום? תראה, אני אסביר לך, אנחנו קודם כל, בין היתר, יש לנו מופעים גם בחגים, וגם בין היתר של לחלי תרבויות במהלך השנה. שאנשים כן רוצים לשמוע את השירים המקוריים שלך, מה שלא קורה לנו הרבה בחתונות, אגב, כי בחתונות אתה... אתה יודע, יש את החסידי ויש את המזרחי העממי של איסמה חתני, ויותר, איך אומרים, את המקמת העדינים של החיג'אז וכל אלה. רגע, אז לא משלבים בכלל שירים מקוריים שלכם בחתונות? בקטנות. מה למשל? אנה ערות בבל, בן של מלך, עופה ישכונה שאימצת אותנו לחיקנו, למולדת שוב אירוני שהוצאנו באלבום, יהודי בנשמתי, דדי קצת, אתה יודע. אבל זה לא מסיבי ברמות כאלה, כי אנשים רוצים הלילה, הלילה, וישמח חתני, וידיים למעלה גבוה חזק, ודללה, דללה, ואתה יודע, כל הדברים שהם בעצם, כמו שאמרתי, עושים את החפלה, עושים את השמח, שגם המבוגרים וגם הצעירים נכנסים וחיים את המוזיקה. אוקיי, אפרופו מקמה, אתה מידע את הבעניין של מקמים וכאלה? כן, כן, למה לא? איזה מקם אתה הכי אוהב? אני אוהב את האמת, המקם סבא. באמת? מקם סבא הוא מקם מרגש. עצוב קצת, לא? כן, כן. אוקיי. אצלי עצוב זה מרגש. בעידד האמת, מי שלא מכיר אותו, אין אצלו... הוא טיפוס מאוד שכלי, העצב הזה זה קצת רחוק ממנו, אז הוא לא כל כך הבן את המילה. אני תמיד שמחים, כל מה שם. טוב, יפה. אנחנו לדעתי נעבור לשמוע עכשיו עוד איזה משהו, כי כיף לנו ואנחנו נהנים, ויש כאן יופי של להקה, אגב... תזמורת שאתה עבדת עליה מאוד מאוד קשה, אביעד. וממשיכים לעבוד, כל הזמן צריך לעבוד. הגברה, סאונד, מה... יש פה אנשים, ברוך השם, שעושים עבודה נהדרת. אבל גם אתה נכנסת לעניינים בתקופה האחרונה, לא? אלה עוד הרבה דברים. מה למשל? אתה יודע, עסקים וכו'. מה, בוא נדבר, מה, נדלן וכאלה, או שאתה מדבר עכשיו? מה? תראה, אני אגיד לך משהו. אני דיברת על... לא אוהב להיכנס לזה, כי אתה יודע, זה דבר שהוא קצת לפעמים... הופך קצת לך למבט של חיוך כזה, כי... שמה? תראה, אני אוהב להתעסק בכל דבר שאני מכיר, זאת אומרת, אם זה בדברים של דיגיטל, ואם זה להכיר מה זה מיקסר ומה זה רמקולים. ומציתי את זה כבר, כבר למדתי, אז היום... תגידי שאתה מתקדם לצילום. לא, אני לא מתקדם, אני אוהב ללמוד. אני בגלל זה עכשיו הצלמים שנמצאים פה לפני כן, שאלתי אותם איזה מצלמות יש פה ומה... זה מעניין. ואני אסיים עם הצילום, אנחנו נעבור לעוד כמה דברים. מה השלב הבא? שמעניין אותי, לא יודע, זה עכשיו לא בראש. אני עכשיו סתם, זה... עזוב, אל תתפוס את זה, נו. אוקיי, מידד טסה, בוא נזמין את הנגנים שוב אל הבמה. מידד, מה, מה הולכים לשיר? אנחנו נעשה איזה מחוזת קצבית, ושיהיה שמח. זה טוב, יופי, אז זה מוקדש כמובן, כמו שאמרנו, לכל החוגגים, שיהיה לכם הכי שמח והכי טוב על הלב. מידד טסה והנגנים, בבקשה. ונרקוד בצלו, כי הגיע הזמן לא
ברכתנו בתודה, על ידע שמדוקים. ברכתנו בתודה, יהוד וכן, שבא וכן, השם אלוקים, השם אחד. יהוד וכן, שבא וכן, השם אלוקים, השם אחד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם בית. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם בית. עורר עונה, עורר עונה, עורר עורר תגדר עונה, עורר עונה ותנד עונה בו. עורר תגדר גדר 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 עונה, עורר השם מלוכים ברכתנו בתודה. השם אלוקים, השם אחד, יהוד וכן, בבק וכן. השם אלוקים, השם אחד, השם אחד, כן, ושמו אחד, השם אחד, ושמו, ושמו אחד. השם אלה, השם עלה, השם ימלוך לעולם בעת. השם אלה, השם עלה, אשר ימלוך לעולם בעת. עורר עונה, עורר עונה, עורר עורר דיר דיר עונה, עורר עונה ותנר עונה בו. עורר דיר גדיר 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 הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. בתוך הסתבנה בוודאי גם שם אני נמצא שמתבנה ואפיר בסתר יש לי בתוך הסתבנה בוודאי גם שם אני נמצא שמתבנה איי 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 גם מכונת ואני מרגש שעוברים עליך אני אומר עוברים עליך אני אומר אני אומר אני אומר אוי גם מחורת דברים הקשים עוברים עליך אני אומר אני אומר אני אומר אוי גם מחורת דברים הקשים הקשים עוברים עליך אני אומר אני אומר מתחיל מההתחלה כן, מה שהיה היה
מכאן לא לפחד לך אבא תחדש אותי לגמרי תחזיק לי את הנשמה ויאבא תחדש אותי לגמרי תחזיק לי את הנשמה ויאבא תחדש אותי לגמרי תחזיק לי את הנשמה מידע טסה והלהקה, איזו שמחה, כמה כיף, ובאמת זה מדהים, ואני חושב שעכשיו הרבה הרבה חתנים וקלות הולכים להתקשר אליך, אביה, תהיה זמין. יש לנו עוד איזשהו משחק, שבו אני בעצם זורק לך איזשהו מושג, ואתה צריך להגיד לי את הדבר הראשון שעולה לך לראש. ואני רוצה להתחיל איתך, אביעד. מידע טסה. עדינות, אצילות ודרכי נועם. אביעד גיל. גדול מהחיים. חבר ואח, הכל. הצלחה, אביעד. סייעתא דשמיא. כישלון. הכל מהשם. מקסים. הדבר הראשון שואל לך לראש, אביעד, שאני אומר לך את המילה שבת. טוב, קודם כל שבת זה יום מרגוע מנוחה, זה, איך אומרים, של כל השבוע, זמן איכות, משפחה, ילדים, כל זה. מה שבמהלך השבוע, אתה יודע, עם הטרדות, אז שבת זה העונג של משפחה. אבל אם אני נזכר במקרה שקרה לנו שקשור לשבת, זה היה דווקא לפני 3 שנים. Okay. היינו צריכים להופיע ביום ראשון בברית, בצרפת. יום שישי אנחנו היינו באיזה יישוב שהוא נקרא קריית קל, קרטי בצרפת, והיינו צריכים להגיע לפריז להיפגש עם אלה שבעצם אנחנו עושים את האירוע שלהם. ומה שקרה במהלך, ישבנו, חזרנו, בוא נאמר, יצאנו מהמקום 3 שעות, 4 שעות לפני כניסת שבת, כאשר הנסיעה מפריז לאותו מקום היא 30 דקות בלבד. מה שקרה, שלא הייתי מודע על הפקקים המטורפים שיש בדרך, ואנחנו מגיעים... בצרפת יש פקקים. אבל ברמות ש... זה לא זז, okay. כאילו. ונסיעה של 30 דקות הפכה, כאילו, אנחנו 3 שעות ועוד 30 דקות שבת, כאילו. Wow.
אז אמרתי למידת, שמע, אנחנו להגיע למקום, ה-Waze, מראה לנו שאנחנו לא מגיעים. מה שאנחנו צריכים לעשות, בוא נלך, נמצא מקום איפה לשבות פה, נמצא איזה שכונה של חרדים פה באזור, ניקח באחד הפניות, נצא מהמחלף, ונעשה שבת אצל יהודים פה. אז ברוך השם, השם ככה נכנסנו לאיזה שכונה, אנחנו רואים הרבה אנשים שככה מתכוננים לשבת, עם כיפות לבנות, גלימות לבנות וכו'. ואני בא לחנות האוטו, אני אומר, מידד, אני הולך לדבר איתם שיכניסו אותנו. ואיך שאני בא להתקרב, אני רואה את הזקנים האלה, אבל, שהם, אבל זה הזקנים של הבני דודים, אם אתה מבין מה אני מתכוון. נקלענו לשכונה ערבית, כאילו ממש, שהיא ממש, ואמרת, אנחנו עכשיו טסים, וכבר אז כבר התחלתי לבכות. כאילו, תשמע, אתה לא יודע מה לעשות, זה פחד. אתה לא דובר את השפה, אתה... אמרתי, ואז מידד, כך אמרנו, אנחנו צריכים לקבל איזה קבלה באמת של משהו שיהיה סייעת הדשמיה, כי אנחנו, זה, כבר התחלתי לדמיין, שאני באוטו עושה את השבת באוטו, ו... אני רואה אנשים, אתה יודע, ככה, מנסה לעצור באיזה כביש, אני רואה איזה אברך הולך, איזה אחד הולך, אני בא לשאול אותו משהו, כאילו אפילו לא הבין מה אני רוצה ממנו. יהודי כנראה שהוא לא דיבר את השפה. ואז... אמרתי לו, תשמע, בעזרת השם אנחנו מקבלים קבלה של להקדים את השבת, ואני לא יודע איך להגיד לך, כאילו השם פתח לנו את הדרך, מכאן, משם, הנסיעה פשוט, והגענו בדיוק בכניסת שבת. וואו. זה היה משהו מדהים, כאילו ראיתי סייעתא דשמיא, ותמיד, כאילו אתה מבין למה חכמים אומרים ששבת, לא לסמוך על הרגע האחרון, תמיד צריך להקדים, במיוחד במקום שאתה לא מכיר, ובכלל, לקבל את השבת לפני, זה להוסיף לנשמה יתרה. באמת, כניסת שבת במסר, זה... מדהים. כניסת שבת זה באמת משהו מיוחד, שגם אני, שאני הכנסתי שבת לפני כן, ישר בשבוע אחרי זה כבר התחילה הפגישה הראשונה שלי עם אשתי. וואי, איזה חשב. יפה. בקור הברכה. התרגשות. התרגשות. התרגשות? כן. דבר ראשון שעולה לך על הראש, שאתה שומע את המילה התרגשות. סליחות. סליחות. אני מתרגש מאוד בסליחות. שמחה. כל חתונה, כל אירוע. רגע סי, מידד. מה? רגע סי. מה רגע סי שאתה, שאני אומר לך את המילה הזאת, על מה אתה חושב ישר? להתחתן. חתונה. החתונה. כן, החתונה. כן, דבר עוד שנה. היי, שם. על נערות בבל. על נערות, הפריצה הגדולה. יהודי בנשמתי, אלבום האחרון. כן. מה עולה לך בראש? יהודי בנשמתי, כן. שאני גאה בזה שאני יהודי. אוקיי. ממש. והידברות. מעצמה של יהדות. מעצמה של יהדות. זיכוי הרבים שאין כמוהו בעולם. אני אוהב ממש את הידברות. ממש. אז אני יכול להגיד לך שגם הידברות אוהבים אותך, וכיף לנו שאתם כאן. אוהבים את כל עם ישראל. ואני חושב שהגיע הזמן, לפני שאנחנו מסיימים, אז אנחנו בדרך כלל מבקשים מכל האומנים שנמצאים אצלנו, לתת לנו איזשהו משפט או איזו שורה בחיים שמלווה אותך, שאנחנו יכולים לקחת מזה מוסר, השכל, לעצמנו. תן לי איזה משהו, איזה מוטו שמלווה אותך בחיים. שלא משנה מה יהיה, לא מפסידים משום דבר טוב שעושים למען התורה הקדושה. למען השם יתברך. לא מפסידים, זה נראה הפסד, אבל זה שטויות. זה הכל, הכל, הכל ניסיון. אם בן אדם יעשה טוב, לא יפסיד מזה. אין, וזה מתוק, וזה הזמן להגיד לך תודה רבה, מידד, שהיית איתנו כאן. אביעד גיל, תודה רבה לשניכם, המשך עשייה מוצלחת. ותודה לכם, צופים יקרים, שהייתם איתנו כאן. גם היום ניפגש בתוכנית הבאה. עזרי מאין יבוא עזרי, עזרי מאין
להתעלה השיר, הדמעות צולגות, עיניים עוצרות, הכאב הזה הולך, הולך חומה. אני אוהב מכל הלב אותך.